013. נטוויז'ן. אוקיי, ואנחנו בתוך המשחק, אולי האחרון שלנו להיום, בפינה השמאלית התחתונה על דייבריק, יש לנו את רים דסטרוי, קזרג הוורוד, ויריבו, שמוביל כרגע 1-0, רחוק משחק אחד, מי לעלות לשלב הבא, מהמקום השני בבית A, הפרוטוס הכחול, SW פרו. האם SW פרו יפתח פה גם עם Forge Fast Expand? מסתמן שכן, מסתמן שכן, והאם הוא ילך פה שוב Nexus First? במפה הזאת זה הרבה יותר מסוכן, כיוון שהרמפה הזאת לוקח הרבה יותר זמן לסגור אותה. הרבה יותר זמן לסגור אותה. נראה מה SW פרו מתכנן לנו. בכל מקרה זה הולך להיות Forge Fast Expand Destroy, כנראה נוסיף כאן כרגיל את הספונינג פול ב-14 סופליי. זו כמובן הגרסה של דייבריק, שיש רק 6 מינרל פאצ'ז במרכז המפה, ויש ריץ' וספין גייזר גם כן, אמנם, אבל רק אחד. זה השוני ממפת הלאדר. שהבסיס האמצעי, יש בו הרבה פחות מינרלים, לכן קל יותר להגן עליו מאשר לקחת את הבסיס הזה, בתור הבסיס הרביעי. SW פרו ינסה למנוע מהאצ'רים לעלות במשך כמה זמן שהוא יכול. וכן, יש לנו את הפורג' קודם, וזה בחירה מאוד מפתיעה. הדרון הזה עושה דרכו, ואני לא יודע אם דסטרוי ראה את זה. היה לו אוברלורד בפוזישן, אני לא יודע אם הוא ראה את זה או לא. האם דסטרוי הולך... אנחנו נעקוב אחרי זה, מה הוא מתכנן לנו? הוא הולך להביא שני פרובים, זה מעניין. מעניין אפילו מאוד. יכול להיות שהוא רוצה לגרום לדסטרוי לקחת בסיס שלישי ולגרום לו לחשוב שהפרוב הזה באמת חזר הביתה. אם כן, זה מיינד גיימס מאוד מאוד מעניינים. והנה זה יכול להיות בדיוק מה שהולך לקרות פה. אני לא חושב שדסטרוי הולך לראות את זה. כל כך קרוב, הופ, הופ, הופ. פרוב הזה עשה שם ריקודים קלים. ועדיין, דסטרוי לא מניח את ההאצ'רי, אני לא בטוח למה עכשיו... מה קורה פה? 6 לינגים בחוץ? אני חושב אולי שהסיבה היא שדסטרוי זיהה שעוד אין אקספנשן פה. אין אקספנשן, אולי הוא בעצמו מזייף אקספנשן? יכול להיות חיה כזאת? יש לנו רוטשורן בדרך, והבילד של SW פה היה נראה מאוד מעניין, אבל דסטרוי מסיבה כזאת או אחרת החליט לא להתרחב פה. עכשיו הלינגים הללו הולכים לגלות כאן את הפיילון ואת הפרו, ואומרים, לא יהיה היום. לא יהיה היום, כאילו דסטרוי ראה, ואגב, יכול להיות שהוא כן ראה במינימפ את האייקון הקטן, את הפרוב מציץ שם מדי פעם. SW פרו כן הגיע לפה, כדי לוודא שאכן יש אקספנשן, אבל שימו לב לזה, פרוב נוסף מגיע לפה, ירצה לשים פה קנונים, אבל דסטרוי לא נופל לטריק הזה בקלות. יאלץ לבטל את הקנון, יאלץ להגיד את הפיילון הזה. ולשים את הנקסוס שלו מאחורה. דסטרוי נמצא כאן במצב מצוין לאחר שהבילד של SW פרו לא צלח. שבעה רוצ'ס בדרך. אנחנו נראה את דסטרוי מאוד אגרסיבי כאן. דסטרוי חכה לארבעה רוצ'ז הנוספים ויעשה דרכו לעבר הבסיס של האויב. SW פרו אמור להיות מסוגל להתמודד עם זה. הסייבר קור עוד לא הסתיים.
עוד לא הסתיים, והדבר הראשון שהוא מוציא זה שני זילוטים. שני זילוטים, במידה ולא יהיו פה סנטריס בזמן, ולא יהיו קנונים נוספים, יכול להיות שמצבו של SW Pro לא יהיה טוב. עכשיו הוא מזהה את הפוש הזה מגיע, הוא רואה את הלינגים, הוא גם היה צריך לראות את הרואוצ'ז, וזה כבר הופך להיות דייסי ביזנס ל-SW Pro, שעכשיו כנראה יבצע פה פול וול אוף. דסטרוי צריך לחכות לרואוצ'ז. לא להילחם מחינם, עכשיו הרואוצ'ז מגיעים לפה, יגיעו לטווח קרוב, יורידו את הקנון הזה, במה הם בוחרים להוריד שוב, האם זה יהיה את הגייטווי? צריך לא לאבד שם את הלינגים לחינם, כן, הגייטווי הזה הולך ליפול, אין לנו סנטרי, איפה הסנטרי? הסנטרי כל כך רחוקה, רואוצ'ז הולכים להגיע לפה, להיכנס פנימה, אוי אוי אוי, ועכשיו SW Pro נאלץ למשוך את כל העובדים שלו. כדי להגן מהפוש הזה, והוא מפסיד כל כך הרבה באנגייג'מנט הזה, מפסיד כל כך הרבה, לינגים מצטרפים לפה, SW Pro יורד ל10 עובדים בלבד, אבל דסטרוי מפחת הסופליי לא במצב כזה מזהיר גם כן, לא במצב כזה מזהיר גם כן. הרבה מאוד לינקים הולכים להגיע לפה עכשיו, וינסו לעשות את דרכם לתוך המיין בייס, מה שכמובן יקשה על SW Pro לעשות כאן משהו. הם כמובן הולכים לעבור דרך כל השיירה פה, אבל SW Pro לא יודע שזה הפולו-אפ, וברגע שהלינקים האלה ייכנסו, יש להם פוטנציאל להוריד אפילו את הנקסוס במיין. אנחנו היה צריך לחכות לראות, אבל מה הוא בוחר לעשות? הוא בוחר להוריד את הפיילון. למה? כי הפיילון הזה גורם לבוידרי הזאת להיות פעילה, ועכשיו... עכשיו הלינגים האלו הולכים להיכנס פנימה, הולכים לנסות לצלוף בסנטרי, הוידרי הזאת is nowhere to be seen. 11 עובדים מול 18, יתרון מובהק לדסטרוי שצריך להרוג עובדים במקום את הנקסוס שהוא לא יצליח לחסל בחיים, ועכשיו הוא מבין את זה. 7 רוצ'ז in production, והוידרי הזאת אני לא מאמין. הפיילון הזה, out of position, הוא לא מתחזק את הסטארגט הזה, וזה לא נעים עכשיו. זה לא נעים להיות SW פה, שצונח ל-13 סופליי מול 41. רואוץ' אחד בודד. ולינג. ינסו לגרום לסטוקר הזה. כמה שיותר סבל, לפני שהוא מוריד את הרואוץ'. ובעצם זה סוג של השחק, כי עכשיו SW Pro, מספר העובדים שלו כל כך נמוך. 10, והוא נאלץ שאחד מהם יהיה בכלל בזנגה וואטשטאוור. הוא רואה הכל, ומי שעכשיו יציל אותו זה כמובן הווידרי הזאת שתגרום לרואוצ'ז הללו להתחרט על הרגע שהם הגיעו לפה. אוקיי. מצטער על זה. אני מצטער שלא פספסתי, מקווה שלא פספסתי יותר מדי, לא רציתי להפריע לשני השחקנים האלה ברגע כל כך חשוב. SW Pro מצליח טיפה להשתלט על הפוש הזה, אמנם הולך לאבד פה פיילון, אבל ברגע זה זה כמעט ולא חשוב לו. מצב העובדים הוא מה שקובע כרגע, 20 מול 13. שימו לב לזה, 12 וחצי דקות ורק עכשיו מתחיל Warp Gate Research ל-SW Pro. דסטרוי מוכן כאן עם מספיק ספור קרולרים להגן מהווידריז הללו, ממשיך לעשות כאן דרון אפ, עוד לא לוקח בסיס שלישי. הווידרי הזאת כן יש לה פוטנציאל להוריד אוברלורדים במפה ולהכניס את דסטרוי לסופליי בלוק, יכול שזה בדיוק מה שיקרה כרגע. יש לנו לר בדרך וכל האקסטרקטורים הנוספים. אני חושב שדסטרוי טיפה עושה פה אובר ריאקט עם הספורים שלו. הוא לא צריך עד כדי כך כל כך הרבה ספורים. יש לו מספיק מלכות, 4 מלכות, זה יותר ממספיק. ומה הפולו-אפ של SW Pro? לאט לאט הוא מצליח לייצר מחדש עובדים, ובקרוב גם אפילו יסגור את הפארק כאן עם
אם דסטרוי, אם SW פה חוזר למשחק הזה, זה ללא ספק איבוד משחק של דסטרוי. מצז הסופליי כמעט והתאזן כרגע. יש לנו לר, אולי הלר, ינבא את בועם של המיוטליסקים. הנה הספייר מגיע. ואז נראה אם SW פה יצליח להחזיק מול כמות גבוהה של מיוטליסקים, או שמה דסטרוי. הוא זה שידו תהיה על העליונה. בוידרי שנייה הולכת להיווצר פה, והבסיס הזה לפחות בזוויות מסוימות יהיה מאוד חסין למיעוט הארס, אבל הבסיס הזה חשוף לחלוטין ומול מה שמסתמן להיות באזור העשרה מיוטליסקים הולך להיות ל-SW פרו בלגן מאוד רציני. שימו לב לקריפ ספרד הזה של דסטרוי, הרבה מאוד קריפ טיומרס פה עם הרבה מאוד מלכות שזה כל התפקיד שלהם. זה כל התפקיד שלהם. יש פה טיפה ניסיון. ניסיון. לגרום. הקפטים הזה, טיפה להתעכב. עכשיו שני מלכות הולכות להגיע לפה, אולי מלכה נתפסת פה out of position על ידי הוויידרי. לא נעים בכלל, דסטרוי הולך לאבד פה, מלכה. צריך לחזור לאזור הקריפ, כן, בדיוק מה שהוא עושה, 13 מיוטות בדרך, וזה, יהיה לא נעים עכשיו מכיוונו של SW פה ברגע שהמיוטות האלה ייצאו. אין לו מספיק אנטי אר להתמודד עם זה. הנה מגיעות להם המיוטות, ועכשיו SW פה אומר, אפילו לא מאבד את המלכה הזאת, יופי של שליטה ביחידות שם של דסטרוי. הרבה מאוד מיוטות על המפה כרגע, ו-SW פרו נאלץ לייצר קנונים במיין, לעשות וורפים לסטוקרים, אבל את האמת, מול כמות כזאת של מיוטות, הולכת להיות לו בעיה, במיוחד שהפיניקס הזה היה יכול לעזור, והוא לא נמצא שם כדי לעזור. והנה, המיוטות מגיעות, מורידות את הקנון הזה כל כך, מהר. Oh so fast, הרבה מאוד עובדים הולכים למות פה, פיניקס הולך להגיע לפה, אבל זה בערך all she wrote for SW. הבסיס במיין שלו כמעט בטוח פוסה לחלוטין, הוא מנסה בכוחותיו האחרונים להציל את המשחק הזה עם עוד כמה סטוקרים, אבל היחידות שלו פשוט נופלות אחת אחרי השנייה, הרבה מאוד מיוטליסקים בדרך, עוד 6 GG מ-SW פה. ואנחנו הולכים...